בואו נראה דוגמה נוספת. יש לנו את הפונקציה הבאה. y של t שווה ל-8 כפול e בחזקת מינוס 7t פחות חצי t ועוד 14 כפול קוסינוס 10t. עכשיו שוב נוכל להשתמש בתכונות שלמדנו. אז נוכל לרשום y של s, שזו התמרת לפלס של הפונקציה שלנו y של t, שווה ל... בעצם התמרת לפלס של 8 כפול e במינוס 7t פחות חצי כפול t ועוד 14 כפול קוסינוס 10t. אז קודם כל נשתמש בתכונת הסופרפוזיציה ונוכל למעשה לרשום שהתמרת לפלס של כל הפונקציה הזאת שווה לסכום ההתמרות של כל אחת מהפונקציות. בעצם נפריד את ההתמרה להתמרות של פונקציות קטנות יותר. נרשום התמרה של 8 כפול e בחזקת מינוס 7t. פה יש מינוס, אז זה יהיה מינוס התמרת לפלס של חצי t. פה יש פלוס, אז זה יהיה פלוס התמרת לפלס של 14 כפול קוסינוס 10t. עכשיו, לפי תכונת הליניאריות, זה שווה בעצם, נוציא מכל התמרה של פונקציה את הקבועים שליד כל פונקציה. פה יש לנו 8, פה יש לנו חצי כפול t, פה יש לנו 14 כפול קוסינוס 10t. נוכל לרשום שזה שווה ל-8 כפול ההתמרה של הפונקציה e במינוס 7t פחות, פה נוציא את החצי החוצה וזה יהיה חצי קבוע כפול ההתמרה של הפונקציה t ועוד, פה נוציא את ה-14 החוצה כפול ההתמרה של קוסינוס 10t. שימו לב, פשוט את הקבועים, את המספרים, מוציאים החוצה מהמכפלה, וכל מה שהוא פונקציה שמופיע ב-t, אז נשאר בתוך ההתמרה. ואז נוכל פשוט לרשום. הראשון זה 8, כפול זה התמרה של אקספוננט. אז התמרה של אקספוננט זה התמרה מספר 5. אז יש לנו e במינוס at, e במינוס 7t, ה-a שלנו זה 7. אז ההתמרה זה 1. חלקי s ועוד 7 פחות את הקבוע חצי אני רושם. התמרה של t, התמרה מספר 3, שווה ל-1 חלקי s בריבוע. אז אני רושם 1 לחלק ל-s בריבוע פלוס 14 כפול התמרה של קוסינוס, יש לנו קוסינוס 10t, אז זה התמרה מספר 11, זה התמרה של קוסינוס אומגה t, אומגה שלנו זה פשוט 10, אז זה שווה ל-s לחלק ל-s בריבוע ועוד 10 בריבוע. בעצם כאן עברנו את השלב ועשינו את ההתמרה של כל אחת מהפונקציות המוכרות שלנו. כל מה שנשאר לנו עכשיו זה לסדר את ההתמרה. אז הראשון נוכל לרשום פשוט את המקדם, נוכל לשים במונה ולרשום 8 לחלק ל-s פלוס 7. פה אני יכול לרשום מינוס, את החצי נשים במונה, זה יהיה חצי לחלק ל-s בריבוע. את ה-14 גם כן נוכל לשים במונה, זה יהיה פלוס 14 כפול s. לחלק ל-s בריבוע ועוד 100. וזאתי ההתמרת לפלס של הפונקציה שלנו y של t.